שמי תמי, אני בת 44 ואני גר בחולון. יש לי ילד בן 18 וחצי שבמרץ מתגייס ליחידה קרבית. קשר הכי חזק שיכול להיות בין ילד לאמא, זה קשר מדהים, מאוד מאוד קשורים, מאוד חברים. מאוד מפחיד אותי. מאז שהוא ילד בן 5 זה מפחיד אותי. ילד שלא חוזר בערב הביתה ואני לא יכולה להציץ לחדר שלו ולראות אם הכל בסדר, זה מאוד מדהיג. זה יכול לקרות לכל אחד. זה יכול להגיע גם לבית שלי, עם ילד היחיד שיש לי, כי בממשלה יש לנו אנשים שלפי דעתי מכורים למלחמות. ומשמח אותי שסוף סוף יש מישהי שאומרת בכל רם שיש מקום לשלום. אני מאושרת שיש לי סוף סוף למי להצביע.